אמר בורא עולם, אפילו, זה חבר לשון הזוהר, אפילו, יפתחו לי, כקופה דמחתה, אפילו אם יפתחו בפניי פתח של תשובה, כפתח של חור של מחת, אפתח להם אני, תרעין רב רבין, אני אפתח להם שערים ענקיים. אם תפתח לי, אומר בורא עולם, חוד של מחת קטן, אני אפתח לך שערים ענקיים, שאתה יכול להכניס שם העולם, רק תפתח. למה דווקא חור של מחת? לכאורה כל אחד פה יגיד לי, אני יותר מחור של מחת, חיים. אני מניח תפילין, זה יגיד לי שובר שבת, פלוני יגיד לי כך, היית יגיד לי כך. מה זה חוד של מחת? אמר מורי ורבי השם ישמרהו, רבי יושע פינטו הצדיק, שמשלח לו רפואה שלמה. אמר לי רבי חיים, למה אומרים, פיתחו לי פתח כחודו של מחת, שקטן עלי, חוד של מחת. חוד של מחת, אמר לי הרב, מחת חיים, אם דוקרים את הבנם באצבע, כואב או לא כואב? כואב. איי. מה זה איי? כאב לך. מחת, שהיא דוקרת אפילו קצת, היא כואבת. מה זה התשובה שהשם מצפה? איך פותחים את הפתח הראשון? אומר בורא עולם, מה שקשה לך, שעושה לך איי, קשה לך לוותר על התאווה הזאת. את זה תיתן לי. זה חוד של מחת. אתה מבחור 4 שנים, אה? אתה חוטא את החטאים חמורים כל פעם שאתה נמצא איזה קריטויות לא עליכם. זה מוות, כרת זה מוות. חייב מוות, היית 200 פעם, 200 מוות. דברים קשים. אומר בורא עולם, תתחיל במשהו, לא כל התורה, אבל תביא לי משהו, שמה הוא? הוא חוד של מחת. משהו שאתה אומר, איי, הרב, אני לא יכול לשמור שבת, אני נקרע. אני מעשן 40 קופסאות סיגרות בשבת. סתם דוגמה. אני עכשיו שם סיבות, אני עובד, אני לא יכול, הרב, נו. אני יוצא עם מישהי, אני מבולבל, אני לא יודע מה. אני יכול הכל לעשות, תפילין, הכל. תפילין קל לך, זה טוב, תניח ודאי. אבל תן חוד של מחת, מה? תן שבת. זה קשה? כן, את זה תיתן. זה אומר בו העולם, מבטיח לך. פותח לך שערים, תרעין רב רבים. ואם יאמר האדם, תשמע, אני קשה לי, איך אני אגיע לשם? אני רוצה... אני מבין זה האמת, זה הקריאה שלי, בורא עולם קורא לי. אבל קשה לי מאוד, אין שום בעיה, אומר בורא עולם. קשה לך? דבר איתי. ויתחנן השם בעת ההיא לאמור. משה רבנו עליו השלום, מתפעל בפרשה הזאת 515 תפילות לקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ ישראל. ואף על פי שבורא עולם גזל ונשבע שהוא לא ייכנס, השם יתברך מגלה למשה רבנו, אחרי 515 תפילות הוא מגלה לו. מה הוא אומר לו? תשמע, אתה התפללת. אני אמרתי לך בשבוע, אתה לא נכנס לארץ. אתה לא נכנס. אבל אתה מתפלל. אני אומר לך, נשמה יקרה, תעשה, איך אומרים, תעשה לי טובה. אל תוסף או דבר אליי בדבר הזה. שגילה לו הבורא למשה. שעם עוד תפילה אחת הוא עושה, 516, הוא נכנס. אף על פי שאני אלוקי, מה אמרתי? שאתה לא נכנס. אז קודם כל, מפה אתה מבין מה העוצמה של תפילה. בעולם נשבע שהוא לא ייכנס. לא. מה בעולם אומר לו? ויתחנן השם בעת ההיא, ויתחנן גימטריה 515 תפילות. אדוני אלוהים, אתה אכילות תלאות עבדך, את גודלך, את ידך החזקה, מי אל בשמיים, בארץ, שיעשה כמעשה גבורתך, עבר עינה, ויראה את הארץ הטובה. אשר בעבר הירדן, הר הטוב הזה והלבנון, מתחנן, תן לי להיכנס, השם, בבקשה. תמחה לי. מה אומר לו השם? ויתעבר אדוני בי למענכם, ולא שמע אליי. ויאמר אדוני אליי, רב לך! אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. גילה לו, מה גילה לו? תדע, אבל בי שנשבעתי, והמי שלא נכנס, עוד תפילה אחת, מה קורה? אתה נכנס. תכבד אותי! משה כיבד את הקדוש ברוך הוא. שתק! לא נכנס לארץ. לנו יוצא מזה משמעות אדירה, חבר'ה. אדם עכשיו נמצא בחורה לא עליכם שנים, לא יודע מה, הוא בחטאים, באבונות קשים ביותר. אדם אחר מעובב חס שלום מסכן בסמים. אדם אחד מעובב באיזה, לא יודע מה, חילול השבת בפרסיה, עובד במועדונים. ערבי, השם ישמור, חס ושלום, השם ישמור. אולי הכיר איזה גויה. אני לא יודע מה קורה ברחובות. אני כן יודע ולא יודע, אבל לא משנה. אדם נמצא מסכן בסמים, ההוא מסכן מכור לאלכוהול, זה מסכן נמצא, לא יודע באיזה בלבול הדעת. כל אחד נמצא באיזה נקודה, שבאיזשהו מקום אומר, שמע, רב חיים, אני ניסיתי, וואלה, ניסיתי, לא הולך, אין. ניסיתי. לא הולך, אין לי כוח לעמוד בזה. לא, לא הולך, אין לך כוח, אין לי כוח. יש ויתחנן.
תשפע את חנן, תפיל תפילה לפני השם. תעמוד מול הקדוש ברוך הוא בהתבודדות לפני השם, כל כך אכפת לך באמת, ואתה אומר שאתה מאמין באלוקים, ואתה מאמין שיש עולם הבא, ואתה מאמין שהנשמה שלך, הגוף הזה בסוף ירד לקרקע, לא משנה איך הוא ירד, בין אם זה גיל 90, או גיל 30, מה נפקא מינה מתי אתה יוצא מהעולם? נפקא מינה לאן אתה הולך? יש אנשים מתו בגיל 89, 90, עד היום הם כף הקלע, 1,000 שנה. עושים בטן גב בכף הקלע, רחמנא ליצלן. ייסורים, אומר הארי הקדוש, שאין לנו שכל ורעיון להבין אותם. פה הוא היה 90 שנה, ניהל את הקנדריגלה באלת, חרא לפרנג'ים. אבל היה רשע גדול, גבר. יצא, איפה הוא? 500 שנה כף הקלע. תקוע בגיהנום מדור 7, לא יודע איפה הוא נמצא. זה לא משנה מתי יוצאים, זה משנה לאן הולכים.